היי לכולם וברוכים השבים לבלוג מסיום 24. אז מאחוריי אתם יכולים לראות את האוטו שלנו. אנחנו מפנים אותו כבר מהבוקר. יש לנו פה כל מיני שקיות וזבל ודברים כאלה. ממש מרגש, באמת מרגש. תראו את האוטו החתיך הזה. וואלה, שירת אותנו נאמנה. טוב, אני מרגישה שאני צריכה להתחיל את כל הבלוג הזה מההתחלה, כי בבוקר צילמתי את זה שאנחנו נפרדים מהאוטו, ובאמת תכננו לעשות את זה, אבל בגלל שהכל כזה התאחר לנו, ופשוט לא היינו יכולים לנסוע, לעשות כל התהליך, ואז לחזור ועוד. לאסוף את הילדים מהגנים, כי פשוט לא היינו מספיקים. אנחנו נעשה את זה בתחילת שבוע הבא. אז עכשיו אנחנו בדיוק מחוץ לגן של נעמי, כי הנה קוסטה בדיוק אוסף אותנו, אושרות היופה שלי. וזהו, אנחנו נוסעים לצפון, ייי! אז כמו שכבר הצלחתם להבין, אנחנו נוסעים ללירון ואמיר לסופה, שאני ממש מתרגשת, הילדים ממש מתרגשים, הולך להיות ממש ממש כיף. אני לא יודעת כמה יצא לנו, כאילו אנחנו לא נוסעים לשם לצורכי עבודה, אנחנו נוסעים לשם לצורכי הנאה, אז לא תכננו לצלם איזשהו משהו, איזשהם סרטונים או משהו כזה. יפה שלי. אבל אני כן אשתדל לצלם לכם מה שאפשר, כמה שאני אוכל. יפה שלי, שלום. אז זהו, עכשיו אנחנו אספנו את נעמי, אנחנו נוסעים לאסוף את לוי, אנחנו כנראה נקפוץ לארומה, כי אנחנו ממש רעבים, לא אכלנו שום דבר. אז אנחנו נקנה איזה כריכים, לא יודעת, קפה כזה לדרך, ויאללה, אנחנו ניסע, איזה כיף, אני מתרגשת. פתחנו קצת ארומה לדרך. כן, חמוד שלי, רגע. טוב, רגע, בואו נראה. בואי תחלקי להם רגע. כן, אני עכשיו מחלקת. נעמי, תסגרי בבקשה את השולחן. אני מצערת. תסגרי את השולחן. תסגרי את זה, יפה שלי. כי עכשיו אוכל, נעמי תלה. זה טונה. מי רוצה כריך טונה, מי רוצה כריך חביתה? אתה רוצה כריך עם טונה או כריך עם חביתה? נעמי, את רוצה כריך עם טונה או כריך עם חביתה? כריך עם טונה. אני אביא לך. יאללה, שיהיה לנו נסיעה נעימה, שנגיע בשלום. טובה. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. איך שלירון סיימה את הוולוג שלה, אני המשכתי אותו. אז הנה, יש לנו המשכיות. לביתי, אתה צריך לבקר. היי, אנחנו סוף סוף הגענו. רגע, את ממש, את בבוקיי יפה אמנם, אבל... Welcome home. יש להם בית. אצלנו בצפון, אמיר אמר לי שככה מתנסים בצפון. אצלנו בצפון, המזג אוויר שונה. לגמרי. אצלנו הכל איטי יותר. אז בדיוק סיפרתי שאיך שיצאתי מהאוטו, יש הר ענקי, ובדיוק הייתה קרן שמש שם. וערפל כזה, וזה נראה כאילו, זה נראה כאילו שזה... חלק מדיסני, סרט של דיסני. כן, כאילו כמו סרט, זה היה מהמם. יו, אבל אני, אתם לא עשית עדיין סיור בית וזה, אז אני אראה לכם חלקים, כי אני יש... בסדר, אתם יכולים לראות. אנחנו נראה את החדר האורחים עכשיו, נכון? לא, אבל פה אתם כל הזמן מצלמים, אז זה... זה המטבח והסלון שלנו. רגע, אפשר לדבר על ה... על החלום הרטוב שלי, שזה השעה, היא הזה, וואו, פשוט וואו. זה חדר שכל הילדים הולכים לשחק בו, אלא אם כן הם פשוט ישחקו בסלון. מהמם. את המשרד שלנו שדי מכוער פה, אז אין הרבה מה לצלם, אנחנו מייבשים פה כביסה עכשיו. מאוד, יש הרבה מה לראות. ואלה השירותים. אני, רגע, סיימתם את המייק אובר? לא, זה... זה השירותים הקטנים, לא? כן. במקלחת שלכם? לא, ממש לא סיימנו. זה חדר של הילדים, שנראה לי כאן גם מוצאים במזרונים, כל הילדים ישנו כאן בלילה. יס. אם זה ירצה אי פעם להתפקס, אז אנחנו גם נראה.
טאדאם, נעמי כבר פה חזק עם פרדי. אתם צריכים לראות. אם אתם רוצים את זה, אני מעבירה לחדר שלכם, ואז את יכולה ככה להכיל את אופיר בלילה, את יכולה ליהנות איתו. אני חושבת שמה שחסר פה, את מכירה את המפלים האלה שמדליקים והם עושים רעש כזה של מים ובמבוקים כאלה ונרות. ואז בכלל יהיה מושלם, ומוזיקה כזאת של ספא. וזה החדר שלכם, פרדי הרגע בגינה פה את הספייה, סליחה. וואו. אני ראיתי איך איתם בבלוג, איך התאמצתם לסדר אותו עד הסוף, זה ממש מוערך. באמת, זה נראה לי ש... החדר הזה כבר ישב עלינו מלא זמן, שזה כאילו... כל פעם שנכנסים למסדרון, הדבר הראשון שרואים זה את זה, ותמיד ראינו פה ערימות של ארגזים, וזה כבר... די, היינו צריכים לטפל בחדר הזה. תקשיבי, לפחות אצלנו, תמיד לא משנה כמה חדרים יהיה לנו בבית, חדר אחד באיזשהו אופן חייב להיות מחסן. אז עצם העובדה שאין לכם אחד כזה בבית, או ש... המשרד עכשיו הוא חצי מחסן, בתקווה שמתישהו יהיה לנו גם מחסן של כתר, ואז המחסן יהיה בחוץ, אבל כרגע עם כל ה... סופה שיש, אין מה... אני אומרת לך, כאילו גם יהיה לנו 18 חדרים בבית, אחד מהם יהיה חייב שהוא יראה ככה. החלום שלי זה להגיע למצב שאני מצליחה להיות כאילו... לא מינימליסטית, אבל שמה שצריך להיות במחסן, שלא יהיה לי בבית בכלל אם אני לא פותחת את הארגזים האלה. לגמרי. אני צריכה... אני כל יום עושה דקלאטר עוד קצת ועוד קצת. אבל לא יודעת, אני לא... כרגע הוא באמת נראה מינימליסטי ויפה, ולא מינימליסטי בקטע של ריק. כן. כאילו מינימליסטי בקטע של מעוצב יפה. אולי תשימו פה כל מיני תמונות וצמחייה. וגם פה צריך לעשות איזה משהו, וכאן כל הפינה הזאת. אמיר קורא לה הפינה לפסנתר כנף. מה זה? מה עושים עם הדבר הזה? אבל... התכנון שלנו בעתיד זה לשבור את השיר הזה ולהרחיב את כל השירותים האלה, כי כרגע זה מאוד קטן ומצומצם, אולי אפילו לעשות את זה ככה, אולי לפתוח את זה לחדר הזה, שיהיה חדר עם שירותים. כן, גם אופציה. כרגע, במגבלות התקציב... כן. בסדר, לאט לאט. פסנתר כנף או משהו. לאט לאט, אני חושבת שכרגע אתם בהספק מצוין ו... עוד לא ראינו את הגינה, אבל זה כבר תראי לי. הגינה כרגע קוראים לה הביצה. לא, אבל יש לך חסות וכאלה. יש לנו חסות וברוקולי וקרובית. וואי, תקשיבי, זה באמת חלום. באיזשהו שלב אנחנו נעשה עדניות רציניות ותהיה גינה גינה. אמיר? וזה הילדים. איזה מהמם. תודה רבה, זה מקסים. אני איתך, אני מבקשי. תמרי, את ראית את הציור יפה שנעמי צייה? ראית את פרדי? למעלה בצד שמאל? פרדי מהממת. טוב, אז אנחנו... מה לא עושה? המיקרופון שלי כל הזמן פוגע בשמשה. אז אנחנו עכשיו בדרך לחיפה. אנחנו... רוצים לעשות טיול, לראות את האורות, עכשיו זה בדיוק התקופה של חג המולד. אנחנו אישית חוגגים את הנובגוד, את השנה החדשה, נראה לי שזה מיותר לציין. אבל זהו, אז שם ממש מרגישים כזה, יש עץ אשוח והכל כזה עם אורות ויפה. אז זה שנה חדשה. כן, קצת נרגיש באירופה, אז אנחנו עכשיו נוסעים בשני רכבים לשם. וזהו, אני ממש מתרגשת כי... תמיד כשאנחנו, גם אני ואתה נוטים לטוס לחול בדיוק בתקופות האלה, כי אנחנו רוצים להרגיש את ההוויה, את ההוויה הזאת, בדיוק. הוויה. אז זה ממש מרגשתי, כי כל שנה, כשאנחנו נשארים במיוחד עכשיו בארץ, שאי אפשר לנסוע לשום מקום, אז זה נורא נחמד שאפשר לנסוע למקום ולהרגיש את ההוויה הזאת, והחוויה הזאת. אז כן, תכף נגיע ואני אצלם מה שאני אוכל. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. Have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights. אנחנו נמצאים באמצע הרחוב הכי סואן בחיפה.
אמנם הנוף פה מהמם, יכולים לראות את הגנים הבאים מאחוריים, יש פה כאוס של אנשים, הכל מפוצץ, אז החלטנו לקנות פיצה, לשבת עם הילדים, ואמרתי אין מצב שאני לא מתעדת את זה. A Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. של הוולוג של היום הולך להיות. פשוט צילמתי דברים רנדומליים ואני מקווה שזה יהיה יותר מחמש דקות. תקשיבו, היה מלא אנשים. כאילו אני יכולה להבין את זה כי זה ערב הקריסמס, נכון היום? לא יודע. בקיצור, זה יום מאוד חשוב. והיה מלא אנשים, אני יכולה להבין את זה, אבל אני אחת ש... כאילו, לא רק אני, גם, נראה לי גם אתה, קוסטה, לא? שאם יש יותר מדי אנשים ויותר מדי הומי אדם, זה מתחיל להכניס אותי לסטרס. לא, זה לא מתאים, זה לא מתאים. למרות שהיה מאוד נחמד, כאילו, לא, אנחנו ממש נהננו. כן, אבל היה סוג של, כאילו... היה מלא אנשים, וכל המסעדות היו מפוצצות, ו... סך הכל כאילו היה ממש כיף, ישבנו בכיף, אכלנו פיצה כזה על המדרכה, היה ממש נחמד. אז עכשיו אנחנו נוסעים בחזרה לאמיר ולירון, אנחנו ישנים אצלם. נהניתם ילדים? לא רואים אתכם, אבל נגיד הנה אתם. נהניתם? כן. היה לכם כיף? אבל תהיה בחופש בינו, בינו בשבוע לגב, כשיהיו כל הזמן. לא, אנחנו... בחופש היום ואנחנו בחופש בשבת. גם מחר אנחנו מתכננים לנסוע לכל מיני מקומות, לטייל וזה, אבל אנחנו כבר לא נצלם כי בכל זאת, נכון שבלוגמס, אבל בשבת אני משתדלת שלא לצלם וגם אנחנו רוצים פשוט לנסוע בכיף עם חברים, אנחנו, כאילו אני מבינה ש... פשוט לנוח, ויקה. כן, לא, כי... הם צריכים להבין שלצלם זה לוקח אנרגיה. זה לא מובן מאליו. לא, אבל זה כאילו, זה ממש כיף שרואים שתי יוטיובריות והם כזה ביחד, כאילו יש בזה עניין, אני מבינה את זה. אז בשביל זה עשינו את הוולוג של היום, אבל מחר זה באמת יהיה נטו אנחנו, בלי לדאוג למצלמות, בלי לדאוג לזה, פשוט כאילו ליהנות, חברים, וזהו. מה, את אפילו נהנית בלי מצלמה מכה? קשה להאמין, קשה להאמין, אבל כן, זה קורה. לא חשבתי שזה הגיוני. בכל אופן, אני מקווה שנהנתם מהבלוג של היום, ואנחנו ניפגש מחר, כי בטח זה עולה ביום ראשון, אז ניפגש ביום שני, יאללה, ביי!